אנחנו לומדות היום ראש שנה דף י' א', היינו באמצע נושא, אז רק שנייה נגיד את ההקדשות ואז נתחיל. הלימוד החודש מוקדש לעילוי נשמת דוקטור חיה גורסדמן, חיה בת עזריאל ונעמי זכרונה לברכה, על ידי בעלה, ילדיה ונכדיה. היינו באמצע ברייתא בעצם, את הברייתא הזאת אנחנו מדברים, כל הזמן דיברנו על המחלוקת המפורסמת בין רבי אליעזר ו... רבי יהושע, האם העולם נברא בתשרי או בניסן. ועכשיו אנחנו נאמר שהם לא רק חוקים בדברים האלו, תאריך בריאת העולם, אלא כל מיני תאריכים אחרים, והיום נראה בדיוק את המקורות של, של הדברים שלהם, כאילו הדעות שלהם. אז תניה, בסוף י' עמוד ב' כתוב, רבי אליעזר אומר, נחזור לזה, בתשרי נברא העולם. בתשרי נולדו אבות, שברור שהכוונה לא כל האבות, אלא אברהם ויעקב, כי עוד שנייה יגידו שבפסח נולד יצחק ולא בתשרי. בתשרי מתו אבות, בפסח נולד יצחק, בראש השנה נפקדה שרה רחל וחנה, בראש השנה יצא יוסף מבית הסורים, בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים, כאילו הפסיקו להיות עבדים בראש השנה, בניסן נגלו בתשרי עתידים לגאל, ואז בניסן נגלו, והגאולה העתידה אבל תהיה בתשרי. Okay? רואים אג'נדה מסוימת לפי רבי אליעזר, שרוב התאריכים הם בתשרי, חוץ מכמה יוצאים מן הכלל, כן? שבעצם רק בפסח נולד יצחק, ובניסן נגלו. כל השאר תשרי, okay? ראש השנה תשרי, כל הכיוון כאן זה הכל בתשרי, ולכן הגיוני שבסוף דברה, ואולי אפילו אפשר להבין, שהוא מן כל זה, כל הברייתא בעצם בכוונה להגיד לנו שבתשרי עתידים לגאל. שתשרי זה מרכז האירועים החשובים. רבי יהושע אומר, בניסן נברא העולם, בניסן נולדו אבות, בניסן מתו אבות. כאילו, כל הדברים החשובים קרו דווקא בניסן, חוץ מכמה דברים מסוימים. בפסח נולד יצחק, זה יוצא מן הכלל, בראש השנה נפקדה שרה רחל וחנה, בראש השנה יצא יוסף מבית הסורים, בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים. אז כאילו כאן זה לא בדיוק כמו רבי אליעזר, שכמעט כמעט הכל בתאריך אחד. אלא אצלו זה מפוצל. יש כמה דברים שקרו בניסן, שזה בריאת העולם, לידת האבות, אברהם ויעקב לפחות, אבל כאילו זה קרה בניסן, אבל כל מיני אירועים אחרים קרו בתשרי, שזה האימהות נענו לתפילותיהן, ויוסף יצא מבית הסורין, אבותינו הפסיקו לעבוד, אבל בניסן נגלו, ואולי זה נכון, כל אלה קרו בתשרי, אבל בניסן נגלו, ולכן בניסן עתידים לגאל. Okay? ולכן כאילו הוא דוגע בשיטה שבניסן תהיה הגאולה העתידה. אז עכשיו נביא ברייתא, שבעצם מביאה את כל ההוכחות לכל הדברים האלה. כן, למרות שהמהר"ל טוען שבעצם זה לא באמת נלמד מהפסוקים, אלא שוב, הם כך קיבלו במסורת או ידעו או חשבו, וזו הייתה הגישה שלהם, אבל עדיין נלמד נדרש את הכל מפסוקים. תני, רבי אליעזר אומר, מניין שבתשרי נברא העולם, שנאמר, ויאמר אלוהים, תדשי הארץ דשא, עשב מזריע זרע עץ פרי, כן, אנחנו בבריאת העולם עכשיו, איזהו חודש שהארץ מוציאה דשא, אוקיי, עכשיו יש קצת בעיה בנוסח, חייב לציין, אוקיי, אז זה אמור להיות שהארץ מלאה דשאים, ואילן מלא פירות, מתי, אוקיי, כשהקדוש ברוך הוא אמר, בריאת העולם, שתדשי הארץ דשא, הכוונה שהארץ יהיה מלא דשאים, okay, והאילן מלא פירות, כן? עשב מזריע זרע, כוונה איכשהו דורש את זה. שוב, זה לא בדיוק 100% ברור, איך בדיוק הוא מגיע לכך, שזה אמור להיות מלא פירות ולא בתחילת. כאילו כל הזמן אנחנו נדבר על, לפי הגישה השנייה, זה יהיה תחילת עניין הפירות, כאילו, כשהם מתחילים להתבשל, לעומת הסוף, כן? מתי זה ההתחלה? כשהכל מתחיל לצמוח? בניסן. הסוף, כשהכל מלא, זה חג האסיף, זה בתשרי. אז מה החודש שהכל מלאה דשאים, ולכן זה לא מוציאה, אלא מלאה דשאים, לפי הנוסח הנכון, ואילן מלא פירות, הרבי אומר, זה תשרי. ואותו הפרק, ולא רק זה, אני אביא הוכחה שנייה.
קודם כל, כן, לפי התיאור של הפסוק, שוב, זה לא 100% מוכח משם, אבל נניח שמדובר שהכל מלא, שזה כבר בתשרי ולא בניסן. והוכחה יותר נוספת, אותו פרק זמן רביעה הייתה, זה הייתה בדיוק התקופה שאנחנו עכשיו עומדים בהם, כן, חשבן, שמתחילים הגשמים, וירדו גשמים וצמחו, כי אנחנו יודעים בבריאת העולם, מיד אחר כך ירדו גשמים, שנאמר, ועד יעלה מן הארץ, כן, והמשך הפסוק, וישקע את כל פני האדמה, אז כנראה, זה היה בתקופת הגשמים, בתשרי, כן, כאילו בתשרי, כן, מקראת חשבן. רבי יהושע אומר, עכשיו אנחנו צריכים להבין את ההוכחה, לפי רבי יהושע, שהכל היה בניסן. מניין שבניסן נברא העולם, שנאמר, כן, עכשיו, מה שקראנו מקודם זה הפסוק ויאמר אלוהים, קדוש ברוך הוא מצווה בעצם את החלק הזה של הבריאה, תדשי הארץ דשא ציווי. כשאנחנו מגיעים לאמת, למה שבדיוק קרה, אז כתוב, ותוצא הארץ דשא עשב מזריע זרע, כאן אנחנו, ותוצא הארץ, כאן היציאה שהדשא מוציא, ועץ עושה פרי, כאילו העץ עושה, מתחיל לעשות פרי, איזו חודש הארץ מוציאה, כאן זה טעות, זה לא מלאה, אלא מוציאה דשאים, ואילן מוציא פירות, זה רק השלב ההתחלתי, הווה אומר, זה ניסן, ואותו הפרק, זמן, אוקיי, זה הוכחה ראשונה. הוכחה שנייה, עכשיו, צריכים להניח עכשיו, אם נברא העולם והבהמות נבראו עכשיו, הם צריכים להפרות ולהרבות באופן מיידי. אז אם כמה הם אומרים, זה מזכיר מה שלמדנו לפני כמה ימים, אותו פרק, כאילו, אז קודם כל זה רק תחילת הצמיחה, שזה ניסן. ואותו הפרק, זמן בהמה וחיה ועוף, שמזדווגים זה עץ או זה, שנאמר, לבשו קרים הצון, זוכרים את הפסוק הזה? כן, לבשו, בעמקים יעטפו, עמקים הזה, כן, יעטפו בר, יתרועו, אף ישירו, שזה מתאר, כן, את תחילת הצמיחה בניסן, וכן, בהמשך, באייר, כן, בחודש לאחר מכן, שהם מתחילים כבר לשיר ולנוע, ובעצם זה התקופה שהבהמות וחיות מזדווגים זה עם זה, לבשו קרים הצון, דיברנו על זה שזה מתייחס לעיבור הבהמות, ואם כן, אנחנו רואים, הנה, זה גם הגיוני שהכל קרה בניסן, כך שמיד לאחר מכן זה יהיה תקופה שהבהמות יתעברו. אוקיי, אז בעצם, כך הוכחות שלהם, עכשיו אומרים, ואידך נמי הכתיב עץ עושה פרי. מה רבי אליעזר ראשון עושה עם הפסוק עץ עושה פרי, שזה נשמע רק מתחיל לעשות פרי. ההוא לברכה לדורות הוא דכתיב. זה ברכה שהעצים בהמשך יעשו פירות בעתיד. לא רק עכשיו הם מלאים פירות, כן? אלא בעתיד הם גם יעשו פירות. ואידך נמי הכתיב עץ פרי. מה הוא עושה עם עץ פרי, שזה נשמע שהעצים נבראו מלאים פירות. ההוא כדי רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, כל מעשה בראשית לקומתה נבראו, לדעתה נבראו, לצביונם נבראו. זה משפט מעניין, ויש הרבה דעות איך לפרש את זה בדיוק, כי לא בדיוק ברור מה הכוונה, כאילו, מה בדיוק פירוש כל המילים, אבל בעצם רבי יהושע בן לוי אומר, הם נבראו מלאים פירות, כי זה כאילו, כן, אנחנו חושבים על אדם הראשון, כאילו הוא לא נולד תינוק, אלא מלא לגמרי, כן, בן אדם, הוא היה אדם, כן? אז כאן הם מסבירים שכל הדברים שנבראו, נבראו שלמים, למרות שעכשיו בימינו, כן, משהו נולד, זה קטן וזה מתחיל לצמוח, כן, העונה שבדרך כלל יש רק קצת פירות ואז זה נמשיך. אז זה נכון לגבי התקופה באופן כללי, אבל באותה שנה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא הכל שלם ומלא. אז לכן, זה לא מעיר על התקופה. התקופה הייתה התקופה שבדרך כלל זה מוציא פרי, כן, רק ההתחלה, אבל זה נולד, כזה נוצר, בצורה שהכל היה מלא. אז בואו נפרש את החלקים. לקומתה נבראו, כאילו לפי קומה מלאה. לדעתה נבראו, כשוב, יש פירושים שונים, האם הם הסכימו להיות חלק מהבריאה, כאילו הקדוש ברוך הוא כאילו ביקש מהם רשות והם אמרו כן, כי זה אחד מהפירושים לדעתן, זה מה שרשי אומר, שאלם אם חפצים להיבראות, ואמרו הן, כי הם הסכימו, ולצביונן נבראו. לצביונן רשי אומר,
לא רק שהם הסכימו, אלא כאילו רש"י אומר בטעם אחד ואחד ובדפוס כל אחד, כן בעצם, לא יודעת מה בדיוק רש"י מנסה להגיד כאן, אבל יש אחרים שמפרשים שמדובר ביופי, כאילו שביופיים נברו, שהם היו שלמים, כן, הכי שלמים שיכולים להיות. יש כאלה שמקשרים את זה עם לדעתם, כאילו לא רק שהם הסכימו, אלא רצו ברצונם. Okay, אז יש דעות שונות מה זה בדיוק. עכשיו, מה, איך אנחנו יודעים? אז כל זה הבאנו לקומתן, כי לקומתן זה מה שהוא עושה עם עץ פרי, שהם היו שלמים, כן, בקומתן. איך אנחנו יודעים שלצביונם נבראו? שנאמר, ויכולו השמיים בארץ וכל צבאם, אל תקרא צבאם, אלא צביונם. Okay? וכל צבאם, הכוונה לא צבאם, הדרשה היא לצביונם. אז יש לנו הוכחה, לבקומתן נבראו, שזה עץ פרי, יש לנו הוכחה לצביונן, אין בדיוק הוכחה לדעתן נבראו, אנחנו לא יודעים מאיפה הם הגיעו לזה. עכשיו אנחנו עוברים לאבות, ויש כאן קצת קושי, אני רואה, לא קראתי את כל הצ'אט, אבל עניין לגבי היצחק, ומתי בדיוק נולד יצחק, כן, בדיוק, אנחנו בדיוק נגיע לעניין הזה, כי לפי, מה שיותר מפורסם, וזה בגלל שרש"י מצטט את זה על פרשתנו השבוע, שזה לא תואם את מה שכתוב בגמרא כאן, והמפרשים מקשים על זה, איך יכול להיות? Okay. יש כנראה שתי גישות שונות לגבי מתי יצחק נולד. אז נגיע עוד מעט לזה. רבי אליעזר אומר, מניין שבתשרי נולדו אבות? שנאמר, okay, לא מביאים הוכחה מהפסוקים באבות, אלא הוכחה ממקום אחר. ויקהלו על המלך שלמה כל איש ישראל בירח האיתנים בחג. אנחנו מדברים עכשיו על ההקדשה, חנוכת בית המקדש, ושם כתוב שמתיים התאספו בירח האיתנים בחג. החודש של האיתנים בחג, חג זה תמיד חג סוכות. אז מה זה איתנים? ירח שנולדו בו איתני עולם. אלו שהחזקים בעולם, נראה עוד דקה איך אנחנו יודעים שאיתן זה חזק. האנשים ש... בעצם החזיקו את העולם האבות, הם נולדו בירח האיתנים בחג, כאילו הירח האיתנים מתייחס לחודש האבות נולדו, וזה בחג, שזה תשרי, אז הנה, אבות נולדו בתשרי. אז אומרים, מה עם משמע דה איתן לשנה דתקיפהו? איך אנחנו יודעים שזה לשון של כוח חזק? כי דכתיב, איתן מושבך, אוקיי? זה פסוק במדבר, בירת הקיני, אנחנו בבלק, בבלק ובלעד, כאילו בפרשת בלק, בסיפור עם בלעם, וירא את הקיני וישם שלו ויאמר, איתן מושבך, okay, תהיה חזק המושב שלך. אז הנה, איתן זה חזק. עכשיו יביאו עוד פסוק, ואומר עוד פסוק שמוכיח שהאבות האיתן מתייחס לאבות, כאילו עד עכשיו, הראינו שאיתנים זה חזקים. אנחנו מנחנו שאם כן, הירח האיתנים, זה מתייחס לאבות, אוקיי? ואז יודעים שזה בתשרי. עכשיו אומרים, איך אנחנו יודעים שבאמת איתן זה האבות? אז בואו נראה מעוד שני פסוקים. ואומר, שמעו הרים את ריב השם, והאיתנים מוסדי ארץ. אוקיי? זה פסוק ממיכה. אז כאן יש הקבלה בין הרים והאיתנים. ואומר, כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקבץ על הגבעות. אז אם נגיד שההרים מקביל לאיתנים בפסוק, ועכשיו בואו נראה איך הם דורשים את הפסוקים בכל דודי הנה זה בא. מה זה מדלג על ההרים, מקבץ על הגבעות? מדלג על ההרים בזכות אבות, מקבץ על הגבעות בזכות אמהות. אז הנה, ההרים זה התייחסות לאבות. ובפסוק הקודם, הערים זה מקביל לאיתנים, אז אם כן, האיתנים, כן, זה אבות. אוקיי? כאן הגענו למסקנה. איתנים זה אבות, ואז חזרה לפסוק בשלמה, שהאיתנים זה חג, זה חודש של החג, זה תשרי. כן, קצת מסובך, אבל כן, בסוף, חג, כן, הירח האיתנים, בחג זה תשרי, ואיתנים זה אבות. רבי יהושע אומר, מניין שבניסן נולדו אבות, שנאמר, ויהי ב-80 שנה ו-400 שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים בשנה הרביעית בחודש זיף, okay, ראינו את זה גם מקודם הפסוק הזה בתחילת המסכת, וזה שוב פסוק בספר מלאכים שמתאר את חנוכת בית המקדש. מעניין שאנחנו כל הזמן חוזרים לזה,
כן, אולי אם אנחנו מדברים על בריאת העולם ומדברים על יציאת מצרים, עוד אירוע מאוד חשוב בהיסטוריה שלנו זה בניית בית המקדש הראשון. אז לכן אולי יש קשר שתמיד חוזרים לדברים האלו במסכת שלנו שקובע כאילו ראשי שנים וימים חשובים. אז אומרים עכשיו, כן, אז הסברנו את זה לגבי הראש השנה למלאכים והשנים של המלאכים ומאיפה מונים, ואז השווינו בין זה ליציאת מצרים, אז שוב, כאילו, אירועים חשובים, יציאת מצרים, בניית בית המקדש. עכשיו כתוב בחודש זיו, כולם מבינים שחודש זיו זה חודש אייר. אז מה הם אומרים? בירח שנולדו בו זיו תנה עולם. איך הגענו מחודש זיו לאייר? כי אומרים, זה החודש שנולדו בו זיו תנה העולם, אלו שגורמים לאור בעולם, שזה האבות. עכשיו יש קצת בעיה כאן, אם כן אמורים להיות נולדים באייר, לא בניסן, איך הגענו לאייר? אז יש כאלה שאומרים, באמת יש קושי כאן, לא מובנת, אבל אחרים מסבירים, מדובר שהם נולדו לפני החודש הזה, כאילו שעד שהגענו לחודש הזה הם כבר נולדו. Okay, ואז אייר סמוך לניסן, ואז יודעים שזה ניסן, איכשהו מקשרים את זה, כי זה חודש קרוב לניסן. וידך נעמי אקטי בירח האיתנים. עכשיו, מה הוא עושה עם הירח האיתנים פסוק? אז אומרים, התם דתקיפה במצוות. אין לזה שום קשר לאבות, הירח האיתנים. מה הוא אומר? זה בחודש החזק. למה חודש תשרי חזק? כי זה חזק במצוות, כי יש כל כך הרבה חגים וכל כך הרבה מצוות, שכן, זה החודש עם הכי הרבה חגים, אז בגלל זה קוראים לזה חודש האיתנים, לא קשור בכלל לאבות. ואידך נמי אקטיב בחודש זיו, מה הוא עושה עם המילה זיו, שזה לא זיו תנאי העולם, אז מה זה? הידיעית בזיו אל אילנה. שם יש את האור והזיו באילנות, הם מתחילים לפרוח, כן, אנחנו מכירים את זה בחודש ניסן, ובואו נראה הלכה שמוכר לכולנו, תאמר רב יהודה, היימן דנפת ביום מניסן, וחזה אילנה דמלבלבי, אומר ברוך שלא חיסר מעולמו כלום, הוא ברא בו בריאות טובות, אילנות טובות להינאות בהם בני אדם. הנה רואים שיש ברכת האילנות שאומרים בחודש ניסן, בגלל ששם פתאום יש את הזיו באילנות. מנדה אמר בניסן נולדו, בניסן מתו. Okay, אז עכשיו, מה למדנו? Okay, מי שאמר בניסן נולדו, בניסן מתו, מי שאמר בתשרי, בתשרי מתו אבו. כן, עוד מעט נגיע ליצחק שזה יוצא מן הכלל. כל זה, איפה שאין משהו בפסוק שמזכיר בדיוק מתי הם נולדו, אז יש מסורות שונות מפסוקים אחרים. עכשיו, איך אנחנו יודעים שגם באותו חודש הם מתו? אז מה נדמר בניסן נולדו בניסן מתו? מה נדמר בתשרי נולדו בתשרי מתו? שנאמר, ויאמר עליהם, כאן אנחנו יכולים, כן, יש לכולם את אותה הוכחה, כי מה אנחנו צריכים לעשות? להגיד, איזושהי הוכחה שמתי שהם נולדו, זה מתי שמתו, לא משנה באיזה חודש. אז עכשיו אומרים, שנאמר, ויאמר עליהם, בין 120 שנה אנוכי היום, כן, מי זה? משה רבנו. שאין תמוד לומר היום, כן, הוא אומר, בין 120 שנה אנוכי היום, כשאני אומרת, מה הגיל שלי? אני אומרת, זה הגיל שלי, אני לא אומרת, היום זה הגיל שלי. אז למה הוא אמר היום? מה תמוד לומר היום? היום מלאו ימי ושנותיי. כן? זה יום הולדת שלי היום, בעצם הוא מנסה להגיד. כן? וזה היום שהוא מת. ללמדך שהקדוש ברוך הוא יושב וממלא שנותיהם של צדיקים מיום ליום ומחודש לחודש. שנאמר גם עוד הוכחה את מספר ימיך המלא. אוקיי, זה פסוק, שנייה, כן, זה בשמות כף גימו. אוקיי, זה הקשר קצת מוזר, שזה כתוב, לא תהיה משקלה ועקרה בארציך, ואז כתוב, את מספר ימיך המלא. כאילו, אני מלא את כל הימים שלכם, וכאן הם אומרים, זה קשר לצדיקים, שהם ימלאו את הימים שלהם, ורואים ממשה, ולכן גם העבוד כך. כאן מגיעים לחלק המעניין, כי באמת, כפי שאמרתי בפרשת השבוע, אני אפילו אקריא את רשי. רשי על הפסוק, רשי בפרשת שבוע שלנו, כשכתוב כעת חיה, כן, אז ויאמר שוב אשוב אליך, המלאכים אומרים כעת חיה והנה בן לשרה אשתך, ושרה שומעת פתח האוהל והוא אחריו, אז כתוב כעת חיה, מה זה כעת חיה? כעת הזאת לשנה הבאה, הוא פסח היה, ולפסח הבא נולד יצחק, וזה לא קרינן כעת, רשי אומר, אלא כעת.
כן, ומדברים על גם העוגות שהילה שזה היה, היו מצות וכאלה, יש מדרשים מפורסמים על זה. אבל אצלנו לא כתוב ככה. אצלנו זה הוכחה אחרת לגמרי. בפסח נולד יצחק, מינהו, כדכתיב, למועד אשוב אליך. כי עכשיו אנחנו נדרוש את זה בצורה אחרת לגמרי, אוקיי? לפי, זה יוצא אותו תאריך, אוקיי? במדרש זה בעצם, היא אמורה ללדת בדיוק באותו זמן בשנה הבאה. אז המלאכים הגיעו בפסח והיא תלד בפסח. אבל לפי המדרש, לפי הגמרא שלנו, דרשה אחרת לגמרי. מינלם, והייתי אומרת דרשה פחות ידועה, אני מניחה. כדכתיב, למועד אשוב אליך, אם עד כאן, מתי זה היה? עכשיו למועד, עכשיו כן, כעת אנחנו הסברנו לפי רש"י שם, לפי המדרש, כעת זה בדיוק באותו תאריך בשנה הבאה. אבל כתוב למועד אשוב אליך, okay, בפסוקים שם זה גם, כן, היפלא ממך דבר, זה בפסוק י' ד', אנחנו היינו נראה לי בפסוק י' או י' א', אז שם כתוב, ויהי לתקופת, היפלא מהשם דבר, למועד אשוב אליך, כעת חיה ולשרה בן. לא, סליחה, זה בדיוק הפסוק. לא, זה לא אותו פסוק, כן. הייתי בפסוק י', ביום אשוב אשוב אליך, כעת חיה, כעת חיה מופיע גם שם וגם כאן, ושם כתוב, ויפלא מהשם דבר, למועד אשוב אליך, כעת חיה ולשרה בן. אז כתוב פה למועד. מה זה למועד? למועד זה לחג. אז הם מניחים כאן שזה החג הבא בתור. אוקיי? אז לכן הם אומרים שיש קצת בעיה כאן, כי אין 9 חודשים בין חג לחג. אז בואו נראה. מינן, כי תכתיב למועד אשוב אליך, אם עד כאן, אילמה בפסח וכאמר לה בעצרת, אם זה היה בפסח, הוא אומר, כן, בשבועות, ב50 יומים, מיקה ילדה, אישה לא יולדת ל50 יום, היא לא יכולה לכנס חיריון, וללדת ב50 יום, אלא דקאי בעצרת, וכאמר לה בתשרי, אולי בשבועות, ואז בתשרי, חג הבא, הקטן, 5 ירחים, מיקה ילדה, כן, זה כמו הבהמות אולי, אבל נשים לא יולדות ב5 חודשים, זה עדיין לא מספיק זמן, אלא דקאי בחג, וקראם אליו בניסן. בואו נראה הכי, כן, הפרש הכי גדול יש בין חג הסוכות לחג הפסח. עדיין, אבל זה רק 6 חודשים. כן, זה קצת בעיה. הקטי בשיטה ירחי מיקה ילדה, נשים לא יולדות ל6 חודשים. תנה, אותה שנה מעוברת הייתה, אומרים, אם זה שנה מעוברת, אז יש 7 חודשים, כמו השנה בין סוכות לפסח. אבל רגע, סוף סוף, כמעט למעל יום איתום הבא צחילו, אבל רגע, שרה לא הייתה עם מחזור, היא צריכה קצת זמן עד שתתחיל המחזור שלה, כן, כי אמרה, חדה להיות לי, כן, כן, כאורך נשים, היא כבר לא מקבלת מחזור, אז היא צריכה זמן, כן, עד שהיא מתחילה, היא יכולה כבר ללדת. אז היא ייקח קצת זמן, אז היא פחות מ7 חודשים. אז מה אומרים? אמר זוטרה, אפילו למען דאמר, יולדת לתשעה אינה יולדת למקוטעין, יולדת לשבעה יולדת למקוטעין. מה זה אומר? יש תמיד בגמרא הבנה שנשים ילדו או 7 חודשים או 9 חודשים. אין 8 חודשים, אוקיי? אם זה נחשב לא בר קיים. אבל או 7 או 9. אז עכשיו יש תפיסה כאן שתשעה חודשים זה צריך להיות לקראת סוף השנה, החודש התשיעי. אבל כשזה לא יולדת למקוטעין, היא צריכה חודש שלם בעצם. אבל ב7 חודשים הייתה הבנה שהיא כן יכולה ללדת למקוטעין, זאת אומרת, תחילת השנה, החודש השביעי. ואז, כן, זה מאוד מעניין לחשוב שבימים ההם היו באמת יכולים ללדת כל כך מוקדם, כן? כי אנחנו מכירים בימינו, כן, הם ממש לא פשוט ולא מובן מאליו, וצריכים הרבה טיפול בתינוקות, וזה בפגיעה, וכן, לא יודעת איך באמת, כאילו, נולדו ממש בתחילת החודש השביעי. אבל זה שזה בעצם 6 חודשים ונראה יומיים, אוקיי? אז אם זה 6 חודשים ויומיים, יש זמן ששרה יכלה בעצם לקבל מחזור ולהיכנס לרעיון, בתוך 7 חודשים האלה. אז אומרים, איך אנחנו יודעים, אוקיי? הם לא מדברים מהמציאות, מדברים מהפסוקים. אז מה הם אומרים? שנאמר, והיא לתקופות הימים, אנחנו בעניין של תמר והתאומים, מיעוט תקופות 2 ומיעוט ימים 2, כן? כאילו תקופות זה 2 חודשים, כן, שהיא נכנסה למיעוט תקופות שני, 2,
תקופות הימים, ואז מיעוט ימים שניים, רק שנייה, מיעוט תקופות, שנייה, מה זה? שנייה, מה זה? המיעוט, כן, אבל החשוב לענייננו, שמיעוט ימים שתיים, שזה בעצם חודשים ואז ימים. אוקיי, שזה יוצא יומיים, אבל רק שנייה, שאני אבדוק. סליחה, טעות שלי, זה חנה. נכון, זה חנה, זה לא ה... והיו תקופות הימים, שהיו שתי תקופות, כן, לא יודע מה עם שתי התקופות האלו. מיעוט ימים, אוקיי. התקופות, עכשיו אני הבנתי, התקופות זה תקופות של שלושה חודשים. אז לחנה הייתה תקופה אחת של שלושה חודשים, עוד תקופה של שלושה חודשים ועוד יומיים. אז הנה רואים שיולדת לשבה יכולה ללדת למקוטעים. וכך פתרנו את הבעיה של המועד. Okay, שוב, יש לכם עכשיו תפיסה שונה מכל העניין של המלאכים, שהיה שנה שלמה. לא, זה בעצם יצא שבעה חודשים והיה שנה מעוברת. בראש השנה נפקדה שרה, רחל וחנה. מנהלן, אוקיי, המפרשים מנסים להבין, כאילו, למה לא השתמשו בדרשה אחרת, אני מניחה שפשוט היו שתי תפיסות, היו שתי תפיסות שונות, לגבי מתי נולד יצחק, ואיך להבין את העניין מועד, האם מועד זה חג הבא, כן, או אם אנחנו מדברים אותו תאריך בשנה הבאה. יכול להיות גם שהכיוון של הדרשה הזאת היא כדי להגיד ש... קדוש ברוך הוא זירז את הדברים, כן, תארו לעצמכם שהם חיכו כל כך הרבה שנים, ואולי רצו להגיד, כן, זה קרה ממש במהירות, אולי יש עניין כזה. בראש השנה נפקדה שרה רחל וחנה, מנהלן, אמר רבי אלעזר, את יפקידה פקידה, את יזכירה זכירה, זה כאילו הכותרת של החלק הזה, יש גזירה שווה בין פקידה פקידה, גזירה שווה בין זכירה זכירה, איך? תיב רחל ויזכור אלוהים את רחל, וכתיב חנה ויזכרי השם, שניהם יש את המילה זכ, ויזכריה, כאילו זכר, השם זכר. אז איך לומדים ראש השנה? זה יום זיכרון, נכון? ואת יזכירה זכירה מראש השנה דכתיב, שבתון זיכרון תרועה. אז מכאן אנחנו לומדים, זיכרון, תרועה, זיכרון זה ראש השנה, מכאן הגענו לחנה, הגענו לרחל. מה לגבי שרה? פקידה, פקידה, כתיב בחנה, כי פקד השם את חנה. כתוב פקד לגבי חנה, ואנחנו יודעים שחנה זה ראש השנה בגלל הזכירה, אז אם כן, כתיב בשרה, והשם פקד את שרה, אז משם פושים גזרה שווה, שגם שרה בראש השנה. בראש השנה יצא יוסף מבית הסורים, מנהלן, דכתיב, תקעו בחודש עפר בכסל יום חגינו, כי חוק לישראל הוא, כל המשפט לאלוהי יעקב, שזה למדנו כבר, מדבר על ראש השנה, והפסוק מיד לאחר מכן זה עדות בהוסיף שמו בצאתו מארץ מצרים, בצאתו על ארץ מצרים. מה הכוונה? יהוסף זה יוסף, כן? בצאתו על ארץ מצרים, כשהוא יצא מבית הסורים, בכדי לשלוט על מצרים. אז אם כן, אנחנו לומדים, כנראה זה קרה, מתי שתקעו בחודש שופר. בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים, כתיב הכה, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, וכתיב הטם, הסירותי מסבל שכמו. ספר שמות כתוב שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מתחת סבלות מצרים. אז אם כן, הסבלות, הסבל, זה כנראה התייחסות ליציאת מצרים, ובפסוק באותו פרק תהילים, ששם כתוב תקעו בחודש שופר, כן, עדות בהוסיף שמו, וגם כתוב בהמשך, את הפסוק הזה, הסירותי מסבל שכמו, אוקיי, זה פסוק זין, זה הפסוק מיד לאחר, עדו ביוסיף שמו. אז בעצם אומרים, הנה, הסירותי מסבל שכמו, זה אומר גם השם הסיר את הסבל, הסבל שהזכירו בספר שמו, שזה סבל מצרים. אז מכאן אנחנו לומדים שגם הסבל במצרים הסתיים בראש השנה, אבל רק בניסן נגאלו. מתי, איך אנחנו יודעים בניסן נגאלו, אוקיי, זה הכי פשוט מכל הדברים האלו, כי דעית, הרי זה כתוב בתורה, אז אנחנו יודעים את זה. בתשרי עתידין לגאל, עתיה שופר שופר, כן, אני הסברתי את זה שבגלל שכל התאריכים החשובים קרו בתשרי, לכן גם הגאולה העתידה, אבל כאן, ויכול להיות שזה גם נכון, בכל אופן הם מביאים פסוקים כדי להוכיח, עתיה שופר שופר, הרי בגאולה העתידה תהיה שופר, ו... גם אצלנו יש, כן, בראש שנה יש שופר. כתיב אחת, תקעו בחודש שופר, שזה מוכיח שיש שופר בראש השנה. כתיב אתם ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, okay, שזה העתיד.
רבי יהושע אומר, בניסן נגלו בניסן יתדין לגאל, גאולה עתידה תהיה בניסן. מנהלן, אמר קרא, ליל שימורים. מה זה ליל שימורים? ליל המשומר הוא בא מששת ימי בראשית. הם מסבירים ליל שימורים, לא בדרך שאנחנו בדרך כלל מפרשים את זה, שליל פסח זה משומר, ואנחנו לא אומרים קריאת שמה וכאלה, כי לא אומרים ברכת המפיל, כי אנחנו כבר משומרים, כאילו כל המזיקים וכאלה אנחנו משומרים, נגיע לזה עוד שנייה. אבל הם מסבירים, כאילו רבי יהושע מסביר, ליל שימורים זה ליל ששמור ממעשה בראשית כיום של הגאולה העתידה. כאילו כבר מראש, כשנברא העולם, כבר התאריך של הגאולה העתידה נקבע, וזה הכוונה בליל שימורים, שמוזכר בספר שמות, כן, ב-י"ב, ליל שימורים הוא להשם, הוציאה מארץ מצרים, הוא הלילה הזה, להשם שימורים לכל בני ישראל לדורותם. מה זה שימורים לכל בני ישראל לדורותם? שמור כיום הגאולה העתידה. יש כאלה שמדברים, אבל המשיח, מה, רק יכול לבוא בניסן או בתשרי, מה לגבי כל שאר התאריכים? אז יש כל מיני תשובות, או שזה התאריך הקבוע, אבל אם אנחנו נעשה מאמצים, אז אולי הוא יקדים. יש כאלה שאומרים, יש הבדל בין הגאולה והמשיח, המשיח יכול לבוא, אבל הגאולה, זה אולי השלב השני, זה יבוא רק בזמן מסוים, אוקיי? יש כל מיני ויכוחים לגבי הדברים האלה. ואידך, מה עושה הפירוש האחר בעצם בעניין הזה? אז אומרים, אם הליל שימורים, לילה המשומר הוא בא מן המזיקים, זה מה שהסברתי, כן? שהלילה של הפסח זה הלילה משומר מן המזיקים. עכשיו נסיים עם עוד מקור אחד. אז בעצם זה הסוף של כל ההוכחות של כל אחד לכל התאריכים שהם קבעו. וזה הכל היה ברייתא ארוכה. עכשיו אנחנו מביאים עוד ברייתא ואומרים, אז דו לתמי, כל אחד הולך לשיטותיהם בעניין הזה. גם במקום אחר, לגבי תאריך המבול, מתי התחיל המבול להיות? דתניא, בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני ב-17 לחודש. כן, כתוב בדיוק מתי זה היה, כן, למדנו את זה, את הדרשה על הפסוק הזה כבר, כן, 600, כן, לא, זה היה דרשה אחרת, על 601, כן, כשיבשו המים. עכשיו אנחנו בהתחלה, 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, אז כנראה אנחנו מונים חודש שני לחיי נוח, שזה גם כנראה נוח נולד מתי שנולד העולם, כן, חודש שנולד העולם, ובחודש השני לחודש הזה. אז בעצם, מה זה החודש השני? האם זה אייר, כי זה שני לניסן, או האיש שזה בדרך כלל בתורה, כן, מונים לניסן את החודשים, או אולי כאן לא מונים עדיין לניסן, כי ניסן, כן, כל החודשים עונים לניסן, אבל זה אחרי שכבר הייתה יציאה מצרים, וניסן נקבעה כחודש חשוב. אבל אם אנחנו הולכים ואומרים שהעולם נברא בתשרי ולא בניסן, אז הרי אנחנו מתחילים בעצם מתשרי כאן. בחודש השני זה יוצא חשבן. אז השאלה האם זה קרה בחשבן, האם זה קרה באייר. וכאן אנחנו חוזרים לאיפה שהתחלנו השיעור, בתקופות בעצם. זה תקופות שונות של השנה מבחינת מה יש באדמה, בקרקע הזה, איך שהתחלנו את הדף, באייר, כן, הדברים מתחילים לצאת, ובחשבן הם כבר מלאים, וכל הפרירות יצאו, או בעצם אז השווינו בין ניסן לתשרי, אבל זה אותה תקופה בעצם. כאן אנחנו נדבר על המזלות בשמיים, כדברים שלפחות לי ממש פחות מובנים, כי גם החקלאות, לא שאני שולטת בזה, אבל כאן, אפילו יותר קשה, כי אנחנו מדברים על, נאמר על קימה, שיש בעצם מזלות, והמזלות, יש תקופות ביום, שהם אמורים כן, להיות ביום או להיות בלילה, כן, יש איזשהו סבב של כל המזלות. אנחנו חוזרים לעניין התמונות, אז יש תמונות בדף, אפשר להסתכל בהן ולהשתמש בהן בימים הבאים, כן, אני אבדוק עכשיו, אני חושבת כן, בימים הבאים יש כל מיני תמונות, כן, כאילו מחר ומחרתיים, ואז אחר כך, יהיו לנו תמונות מהמאורות הדף היומי, שהם נמצאים בפורטל דף היומי, והם נתנו לנו רשות לשים אותם באתר, אז אפשר להסתכל בתמונות על המזלות וכאלה. אז עכשיו הם אומרים ככה, דתניא, בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני ב-17 יום לחודש, אז רבי יהושע אומר, אותו היום י' ז' באייר היה, okay, זה י' ז' באייר, הגיוני, הוא הולך לשיטתו, כי אם העולם נברא בניסן, אז באייר. זה יהיה המבול, יום שמזל עכשיו. למה דווקא קרה בי"ז באייר, ואת המשך ההסבר הזה נראה יותר מחר גם,
יום שמזל קימה שוקע ביום ומעיינות מתמעטים. בדרך כלל, קימה שוקע ביום, זה בעצם אומר, עכשיו, יש הרבה מובנים שונים של הדברים האלו, נלך לפי שיטה מסוימת, שבעצם לא רואים את זה במשך היום, כאילו רק בסוף היום זה מופיע, זה העניין שזה שוקע ביום, ממש לקראת סוף היום זה מופיע, והמעיינות מתמעטים. עכשיו, מה קורה באייר? הכל מתחיל להתייבש, כי מפסיקים הגשמים. אז המעיינות מתחילים להתמעט, כן? כי פחות מים. ומתוך עכשיו, אם כן, מה אנחנו נניח? זה לא בדיוק זמן למבול, כי יש פחות מים בעולם. מתוך ששינו מעשיהם, שינה הקדוש ברוך הוא עליהם מעשה בראשית. מה העונש לדור המבול? הם שינו מעשיהם מטבע העולם, הקדוש ברוך הוא שינה את הטבע. והעלה מזיל כמעט ביום. זה מסביר איך הגשמים הגיעו. כי הגשמים כנראה באים מהכוכבים של כמעט. נטל שני כוכבים מקימה והביא מבול לעולם. הוא העלה מזל קימה ביום במקום בלילה, שזה בדרך כלל לקראת סוף היום, זה עולה. אז הוא נטל שני כוכבים, כאילו יש כנראה מאות כוכבים בקימה, הוא נטל שני כוכבים, משם הוא הביא מבול לעולם, אז הנה במקום שהמים, המעיינות יתמעטו, פתאום הכל התקבל. Okay? שינוי הטבע. זה מאוד מובן. רבי אליעזר לא יהיה כל כך מובן, נצטרך לחכות מחר באמת להבין את הפרף. רבי אליעזר אומר, אותו היום יוזאי במר חשוון היה. עכשיו, במר חשוון הכל הפוך ממה שהיה באייר, כן? כי אנחנו בדיוק חצי שנה אחר מכן. יום שמזל כמעט עולה ביום, זה בדרך כלל כן עולה ביום, והמעיינות מתגברים, זה דווקא כשהגשמים מגיעים, כן? יוזאי במר חשוון, אנחנו כן, כן, מתקרבים לתאריך הזה. אז עכשיו, מה הם אומרים? כן, ממש. מתוך ששינו מעשיהם, שינה הקדוש ברוך הוא עליהם מעשה בראשית, והעלה מזל קימה ביום ונטל שני כוכבים, והביא מבול לעולם. אוקיי, אחרי המשפט הזה, קודם כל זה כבר בדף הבא, אז אני אשאיר את זה ממש למחר, אבל הוא בעצם אומר משהו די לא מובן, קימה עולה ביום, והמעיינות מתגברים, ולכן, בגלל שהם שינו את טבעם, הקדוש ברוך הוא שינה את הטבע גם, למרות שלא חשוב שהוא שינה את הטבע, זה בדיוק מה שהיה אמור להיות. קימה ביום עלה, והמעיינות מתגברים, אז דווקא טבעי שנביא מבול לעולם, אז זה בטוח תהיה שאלת הגמרא, מיד בתחילת הדף מחר. אז תחכו למחר, כדי להבין את המשפט הזה. טוב, שיהיה יום טוב לכולם, ונקווה לגשמים, אבל לא מבול. להתראות.